שלום כולם, היום אני אלמד לכם איך לעשות חתימת סמוג'. קודם כל פותחים דף חדש על גודל 370 על 125. עכשיו לוקחים איזה תמונה שבא לכם ושמים אותה על הדף. עכשיו אפשר להקטין אותה באיזה גודל שאתם רוצים כמובן. אני אעשה ככה. עכשיו אנחנו לוקחים את הכלי הזה. אם אין לכם אותו ויש לכם את זה או את זה, פשוט לוחצים על זה קליק ימני ולוקחים את האצבע. עכשיו עושים פה, לוחצים פה על הגדרות, בוחרים איזה מברשת שבא לכם, אני אקח את זאתי. עכשיו אתם פשוט משחקים פה, תעשו את זה הנה פה איך שאתם אוהבים את זה, איך שזה יהיה, כמו שאתם אוהבים. מומלץ לא לעשות את זה מפוזר ולא עבה יותר מדי. עכשיו אנחנו לוקחים ופשוט עושים את הסמוג' על כל מה שבא לנו, כמובן חוץ מהדמות או כל דבר אחר שבא לכם שהוא יהיה הדבר המרכזי בחתימה. עושים סמוג' על הכל. אם אתם לא ממש רואים טוב ויוצאים קצת מהזה, תוודאו שזה לא ממש יגיע לדמות, גם אם זה יגיע לדמות, אבל בקטנה כזה זה לא כל כך משנה. יופי. עכשיו עכשיו עשינו את זה, עכשיו נכנסים לזה על העיגול השחור לבן, עושים levels, פשוט משחקים פה איך שבא לכם שזה יצא. אני אעשה את זה ככה. אוקיי. ואתם רואים, חסרים פה צבעים, לא ממש יפה וכל זה. פותחים לייר חדש, לוקחים מברשת בגודל 19. עכשיו, פה אתם לוקחים איזה צבע שבא לכם. אני אקח כחול, ואז עושים כזה, כך, שתי פסים. עכשיו לוקחים את הסמוג' ופשוט מורחים את המברשת. ככה שזה יצא, ממש נעשה את זה. ככה. עכשיו עושים פה על 50, שזה לא יהיה ממש בולט. ועכשיו אם אתם רוצים, אם זה לא במקום, אתם יכולים פשוט להזיז את זה. אני אשים את זה פה. עכשיו עושים עוד פעם את אותו הביצוע, אבל בצבע אחר. אני אקח ירוק, אני אשים אותו קצת איפה שיש לבן. עכשיו עוד פעם לוקחים את הסמוג' ועוד פעם מורחים. עכשיו עוד פעם עושים על 73, עושים על 73 הפעם. עכשיו צריך עוד פעם, עושים את אותה פעולה בפעם האחרונה. לוקחים עוד פעם את המברשת, בוחרים צבע אחר. אני אקח אדום. עכשיו עוד פעם מסמנים איפה שבא לכם. עכשיו לוקחים את הסמוג' ועושים עוד פעם. עכשיו עושים את זה על 45. עכשיו
נכנסים עוד פעם להגדרות, עושים black and white, ופשוט משחקים קצת עם הצבעים. ככה נעשה את זה קצת יפה. עכשיו מעיפים את שתי הטבעות, עושים את זה על 50%, 45, לא משנה. עכשיו נכנסים עוד פעם להגדרות, עושים hue saturation. עכשיו, אז הנה ככה משחקים עם הצבעים, תעשו איך שאתם אוהבים. אני אעשה את זה ככה. אני אוהב בעיר. עכשיו אנחנו לוקחים, נכתוב קרדיט או סתם מילה שקשורה לחתימה. אתם יכולים לקחת איזה כתב שבא לכם. עדיף שתעשו את זה בגודל קטן, אני אעשה את זה על 24. עכשיו אני אכתוב עכשיו אתם יכולים גם לשנות את זה, בעצם יצא לי קצת יותר גדול. עכשיו נכנסים ל-layer style, עושים graded, ולוקחים צבעים, ניקח משהו צבעוני כזה שיצא יפה. כך לדוגמה, תיקחו איזה צבעים שבא לכם, שיהיה כזה, שיהיה עם החתימה, יאחד אותה כזה. אני אקח צהוב לדוגמה, ואני אקח כתום. עכשיו עושים סטורק על 1 ועושים לבן. עכשיו משכפלים את מה שכתבתם, ועכשיו הופכים את זה לצד קודם כל עושים רטיזייט טייפ, עושים טרנספורם ועושים את זה. אז ככה שיצא לנו. פשוט לוקחים מפה פס. דקה. עושים אותו בצבע שחור או לבן, לא משנה כל כך. לוקחים אותו, עושים ככה, מעיפים שתי טבעות, מזיזים אותו קצת שיהיה ביניהם. דקה. טוב שיהיה ככה, פשוט לוקחים את זה, את הקופי, ומזיזים שזה יהיה קרוב ככה. עכשיו עושים את הקופי, עושים אותו על 50%, ועכשיו אתם מעיפים את הקו, כי הקו היה רק בשביל שתראו אם זה קרוב. וזהו, קיבלתם חתימה יפה. עכשיו שומרים את זה, save as, קובץ GPE, וזהו. עושים save, ואפשר לשנות את השם כמובן. תודה שצפיתם. חתימה לפורום אטרף, המדריך שייך ופורסם לראשונה בפורום אטרף, אין להעתיק. תודה שצפיתם. דימה PLN.